בייז הרשם יסבור רמזן, הממ שיך סימן תוף קוף סמר זיין מיראות נסעיב בייז. זוג דמי חרבו, ממגילרן דפרדי קשיר, אז בעתיים ניס, כמן, תוים זיינם תפשיל. בדפירת הנסים, הסדר המור מחמיר, תישם עמתם קיפר, עשר תר דמי חרבו, או באנדרת הנסים, מגמן תוים זיין ביז הרביס. דובת גיברנק צווי שיטס ווסמנט הרביס. אין שיטה אל תסמנט סוגן דוכן גנצן תוג, כנר נור אין רביס, ונכת שתיני מול, נור אביסלה, אביסלה, אביסלה. הצווי תשיטה איז, אז נין, מכן אפילה הפורמו לתוג. וידע מול, ביז הרביס. דוסי לי צווי שיטה, זוג דבר חבו. יש שאימרים שלא יתירו רביס בפעם אחס. אלו מעט מעט. נור ממש ברנחי חוסטו עם זין, ונגלי חוסו ישפיין זו נשתרן גמר טיפה. ונגנצן תוג, יזח מצטרף צה רביס. מרוב הרביס, תורמן שתפיל לסיציץ אחר גנצן תוג. נו, מעט מה דוכן גנצן תוג, ביז הרביס. ויש שאומרים, שאפילו בפעם אחס יוכל ליטוים עד כדי רביס, ונפיל הפורם על התוג. אם יודע בעצמוי שיוכל לעמיד עצמוי שלא איבלה כלום. או בלסיזה אלס ביז הרביס, יויסה מרביס, אפילו נור אי מול דוכן תוג תורמן אישט, ואני בעל זה מויליס פול, מרוב הרביס פילטון שטרק די מויל, מוזן טרפס איינשלינגן דוס תורמנישט. יצר את זה, למחר בזוק יש שומרים, ויש שומרים, איתי שסינשטור דוקין אחרוי. און, ברגע סינשטור דוקין אחרוי, יזכן עם איקל זיין, מסע שעשה לפנה דרבונון. או ברין חיודו מזמטיק נור דרשת שיטה, דוסי סזנם טון לחומרה, ועל פשטס ועל דמוגן עברו אומרים כמו ראשוינים וזיזוגן עזיב ידרשת שיטה. זוג דמחר בסעיף ג' מי שדרכו לרחו את ספיו בשחריס, ידן תוג, ואשטרוי זי מויל, ובאמש תיתקי מסוסי סימן דלד, אז חתחילי כדאי צוס מחם פארן דווינן. איז בטייניס ציבור, תוסייז בליטניסם וסישטייט, לא יקושר למהבד אוכה. ניש כדאי צוס מחם, או בתקנו לא יקושר. או עמוקו עם צער, זוג דמשתברורו, יש לאטי רחיץ הספה במים בכל טייניס ציבור, נוזנת הקצעים בגנדיקופ, מזי מויל אונטן, זולגור נשטריינגן, אין זיין אלץ. ונאפיל את תשע בוב כמנכת מייקל זיין לברות הגרויס הצער, או ביום קיפר זה מניש מייקל זיין אפילו במוקו עם צער גודל. דוסי זה לס בטייניס סיבו וסילוי כושר, ובמוקו עם צער מגירת כמי מייקל זיין. אבל בטייניס יורחי וסיימן שם צחלי נונטר, שורץ או איזווה שנדי מויל, כיוון שפוילט, ואפילו יש במים שרוי חצי יויסה מרביס, מבעל דמיינט בכלל נישהו. תוים זין, אפילו סטפס הרנגן איש טקסטר דס גורנישט, ונריקה למטור איז נור חיצה ספיב, ונדוס, אוטמן איש תעשה אפילו מרו והרביס, או בדוס ידע אף כבאסה. או ברנדר המשקין, המשתברו רוזוק תסכן זין דף יום אחמד זין ביועיסה מרביס, עזר ועושה נשרוי לשתי נשגשמה קצו טרינקה, זה ויכולימץ, מגמן אפילו מרו והרביס, פונג ויבאסה. הגוזוק דרמו, ומותר ליל אויס עצי קינמוין ושאר פסומים ועץ מוסויק ללחלי ארגרוינוי וליפלויט מלבד ביום הכיפורים דאוסר ועל דוסה דוי רייסי. או באינדר רמסן, זה אינטרסנטה רמו, ועל דגנצה רמוי זה התוקף ונמותכה. או בר, זוג דמשתברו לא ידע מתגעת עם סעיף א', עד המחבר עשר תשע בוב צוטו עם זה נטפשיד, זה עבד דוסה זה כתוס עשר תשע בוב. ונדרמו וסרים מחמר דורטנה בכל טייני סיבור, איזהר בענייננו דין אוכה, איזדר אמו, עושה שרייפ מלבד יום הכיפורים על הרמטיק המותחה, בבמס לשיטו סוי, ילסכת מלבד על לטניסים הכסובים. ועושים את איינשלינגן דאיגן אשפייחץ, ידמוגנרו מזמטיר אפיל ים כיפה. איי, מובייסנדוך, אפיל אשפייחץ נשרו אל אשתיה, או בראשו יישם ברשקים של מרואים לאשתיה, שתית פוטר, או בפוטר אבו לוסר, או בדורם בלצי בכלל נשא כבון דל אשתיה, מגמן, איינשלינגן, דישפייח, צבעה לטניסים, אפילו בים קיפר. בהזדו, הזדרה אינטיקה שלו.